да? את לא יכולה לדבר איתי לפחות? למה את לא עונה לטלפון? אהרון, די, לא באתי לריב איתך עוד פעם. אם הייתי יודעת שאתה לא במשמרת, לא הייתי בא. אני שמח לשמוע. תודה. באמת תודה. מה זה? מה זה? מה זה? של מי התינוק הזה? מצאתי אותו ברחוב אברבנאל, בסמטה בין הפחים. מה? מצאתי אותו בהריסה שלו. מישהו השאיר אותו שם. לקחת אותו לתחנה? למה הוא לא בתחנה? אין איפה לשים אותו בתחנה. בן בנישתי ביקש שאני אשאיר אותו אצלי עד הבוקר. אז מה? ומחר בבוקר לקחת אותו למשרד הרווחה. סיימת את הקורס שלך? כן, לפני יומיים. באמת? מהחודש הבא אני אנהל את המחלקה אצלנו. מה את אומרת? טוב, זהו, אני סיימתי. אז זהו, תהיי אצל אחותך? כן, בינתיים הכי נוח לי ככה. יש לך מוצץ? לא, למה? צריך מוצץ, אהרון. בשביל להשתיק אותו צריך מוצץ. נכון. לך תרתיח חלב בינתיים. אוה.